כמו שאתם רואים, סמארטפונים, העדיין שלנו כל הזמן, גם בבית ספר. עושה עם אמא, גם בבית ספר. תגיד, אתה ראית סמארטפון בבית ספר? אתה ראית איתך? כן, בטח, כל הזמן. אנחנו רואים תלמידים גם עם הטלפון בכיתה. תכניס את הטלפון! למורה, אני בלי טלפון! כמו שראינו, סמארטפונים גם בכיתה. רגע, יש לי שיחה. היי סירי!